בקריסה בלתי רגילה. ואני רוצה לומר לכם את נושא העובדים הזרים. רק בעוטף עזה קרוב ל-1,500 תאילנדים עזבו את המקום. 6,000 תאילנדים בהוראת מלך תאילנד עזבו את ישראל. לא מגיעים עובדים חדשים, אין לנו מה לעשות. מה שקרה באלומים, ודוד לא ציין את זה מקיבוץ אלומים, נהרגו שם 9 תאילנדים ונחטפו עוד כמה תאילנדים. יש גם פרויקט משתלמים בינלאומי בחקלאות, נהרגו שם 10 נפאלים ונהרג וארבעה נפצעו. נפאלי אחד נעדר. אני אתמול בערב ביקרתי גם נפאלי שנמצא פה בשער הצדק. שתבינו, כל הנפאלים חזרו. עם הפרויקט המשתלמים שהיה, נגמר. תאילנדים חזרו. כרגע אני מקבל כל הזמן מצוקות של חקלאים. אין מי שיקטוף עגבניות, אין מי שיקטוף מלפון, אין מי שיקטוף פלפל. רפתנים במושבי גילת, ביטחה, פדויים, פטיש, צועקים הצילו. גם התאילנדים שלהם עזבו, אין מי, אין מי שיחלוף ברפתות. שתבינו, המצוקה של כוח אדם בחקלאות היא קריטית. חקלאים מתמוטטים אחד אחרי השני. ניר השר היה אצלי בביקור לפני כמה חודשים, לפני שנה, שנתיים, במטע אבוקדו של בארי, משם נחטפו 7 תאילנדים או 5 תאילנדים. גנבו להם את הטרקטורים, גנבו להם את הכל. תודה רבה.